שמי פרופסור אילת שנער, אני סמנכ"ל שירותי אדם במגן דוד אדום. מ-1950, על פי חוק מד"א, מגן דוד אדום הוא הגוף האחראי על התרמות הדם בכל רחבי הארץ, עיבוד המנות למרכיבים השונים, הבדיקה שלהם והספקתן לכל בתי החולים ולצה"ל. המטרה שלפנינו כיום היא לוודא שמערכת הבריאות בישראל תקבל את הספקת הדם שהיא צריכה לרגיעה ובוודאי גם בשעת חירום. הבעיה העיקרית בעצם היא שאנחנו מדברים על מוצר שזמן המדף שלו הוא קצר ביותר. אנחנו מוצאים כ-20 עד 30 צוותים ב5 מרחבים ברחבי הארץ. כולם יוצאים, מתרימים בעצם מנת דם מלא, שהיא 0.5 ליטר, והיא מותרמת במערכת שיש לה 2 שקיות נוספות, כדי שניתן פה יהיה להפריד את כדוריות הדם ואת המרכיב השני שהוא פלזמה שניתן אותו להקפיא. טריק עכשיו הוא לקחת את אותן 1,000 מנות שאנחנו התרמנו ולהפריד אותם למרכיבים שלהם, לעשות את זה מהר יחסית כדי שהכדוריות יוכלו להיכנס למקרר. את הפלזמה צריך להקפיא, היא נשארת קפואה, ואת הסיעות, שזה עוד מרכיב, צריך לשים אותו בטמפרטורה של 22 מעלות, כך שעצם ההפרדה למרכיבים היא עבודה מאוד קשה, ואת זה עושים כל יום, כל היום, מיום א' עד יום ו' כולל, ורק בשבת אנחנו לא עובדים, אלא אם כן יש איזה צורך לאומי שבו אז גם מפעילים את הצוותים. המנה נבדקה לכל הגורמים שצריך, מתי הותרמה, מתי תאריך תפוגה, ועכשיו זה יכול לצאת לבית חולים. התהליך בין התרמת הדם לזה שהמנה יכולה לצאת, יכול לקחת בין 24 ל-36 שעות. המנה הזאת טובה או ל-35 יום, או גג ל-42 יום. מי שצריך לקבל דם ולא מקבל, בין אם הוא צריך את זה מבחינה בריאותית, בין אם קבעו ניתוח וצריך לבצע אותו, ובין אם זה כמובן נפגעי טרור, ובין אם זה תאונת דרכים קשה, ובין אם זה חייל שנפצע, התפקיד שלנו זה לתת לו דם. במדינת ישראל אנחנו משתדלים להתרים היום כ1,000 מנות ביום. כולם מתורמי ותורמות דם מתנדבים, חילונים וחרדים, ערבים ודרוזים ובדואים. הבעיה היא שאנחנו רואים ירידה בהיענות בתקופה האחרונה. הרבה יותר קשה לגייס היום את אותן 1,000 מנות. העולם כולו מחפש פתרון שיאפשר לנו לבנות מלאים של תאי דם אדומים. ואם למשל יכולנו לייצר מלאי דם שכולו יהיו ORH-, זה סוג הדם שניתן לתת אותו לכל מקבל, בלי לדעת את סוג הדם שלו מראש. הרי במצב הזה נפתרה בעיית החוסר בדם בעולם. הפתרון שרצי מציעה הוא חלומם המתוק של כל בנקי הדם, שיהיה מלאי בסוג הנכון, במבנה הנכון, בדוק מראש. זה יפתור בעצם את בעיית המחסור בדם גם במדינות המפותחות וגם במדינות המתפתחות. זה פשוט יהיה חזון אחרית הימים.